יאללה, רקורדים, יאללה. רקורדים, כולם רקורדים. אפילו וסטים, רקורדים, וסטים, אני וסטים, מתחיל וסטים, איך קוראים וסטים, לזה. וסטים. בוא, אני הולך בימין, אני הולך כן, בימין. ראיתם, הם משחקים, הם אני בא איתך, באמת שהם משחקים אנדרי. חכם, אחי, הם באים כאילו... כן, אחי. אבל תהיו בשקט. יאללה. אנדרי, אני גם איתך. שקט. אבל שקט, רק שקט. אינפו עכשיו, רק אינפו. ממולנו, עלינו. מותר גגות. אחי, הם הורידו לי את כל הווסט, נודר. אני שומע, הכניסו לך את זה 7 שוטים. אין, הוא עוד פעם הוריד לי את כל הווסט. הוא סימה שלו, הוא מכוון לבאדי, אני אומר לך. כן, אחי, הרגו אותי. הנה, על הקן גם מסטיין שלהם. אימא'לה. אבל סתום.